לגמרי. טוב. שלום וברכה, שלום לכולם. אנחנו מתנצלים על האיחור בגלל תקלות טכניות. מי שלא מצליח לראות אותנו עכשיו בתוך הזום, אז הוא יכול לראות אותנו בשידור החי ביוטיוב, וכמובן לקבל אחרי זה את ההקלטה. אז ברוכים הבאים לשיתוף פעולה נוסף, צריך לומר, בין ארגון עמדה, עמותת עמדה, לבין ארגון רבני צוהר. במפגש שנעסוק בהיערכות לקראת חגי תשרי, עבור אנשים משפחות שיש בהם דמנציה. נדמה לי שהדרך הכי פשוטה להתחבר לקשר שבין הדברים, זה העובדה שראש השנה נקרא יום הזיכרון, ולהתמודד עם בן משפחה שמתקשה עם נושא הזיכרון ועם מרכיבים נוספים, זה אתגר מאוד גדול, ואנחנו ננסה לגעת באתגר הזה היום. אז כאמור זה שיתוף פעולה בין עמותת עמדה לבין ארגון רבני צוהר. זהו, אנחנו ניגש ישר אל המלאכה. אני מזמין את דוקטור דנה פאר, מומחית לדמנציה, שתתחיל את המפגש הזה, ובבקשה. שלום, ערב טוב לכולם, אנחנו כבר מכירים אני חושבת, אז אני רק אציג את עצמי בקצרה, ומיד נתחיל. הכנתי מצגת, למרות שחשבתי שלא, בסוף יצא שכן, אז אני אראה לכם אותה. אוקיי, אז נעים מאוד, אני דוקטור דנה פאר, אני מפגשת איתכם מטעם עמותת עמדה, אני גרונטולוגית ומרפאה בעיסוק, מומחית לדמנציה, ועיקר העיסוק שלי זה לעזור לבני משפחה מטפלים, איך להתמודד עם הדמנציה של יקירם בצורה אפקטיבית ביותר, ואנחנו נעסוק בהקשר של דמנציה, באופן ספציפי בנושא של חגי תשרי. אז כל מי שהיה איתנו במפגשים הקודמים, שעשינו איזה 3-4 מפגשים, אולי אפילו יותר, אז אני יוצאת מנקודת הנחה שרובכם יש לכם את הבסיס, אבל תמיד צריך לעשות איזשהו יישור קו, כדי שנדע שכולנו מדברים על אותו הדבר. אז ממש ממש בקצרה אני אזכיר שדמנציה היא מחלה, מחלה נוירודגנרטיבית, זאת אומרת, זו מחלה שפוגעת במוח, היא לא חלק מהזדקנות רגילה, אני לא אומרת על מישהו שהוא סנילי ובגלל זה הכל בסדר, שהוא שוכח ויש לו קשיים בתפקוד, אלא הדמנציה ממש מוגדרת כתסמונת של ירידה נרכשת, תמיד בהשוואה למה שהיה קודם לכן, בזיכרון שזה הבולט ביותר, אבל גם בהרבה מאוד תפקודים קוגניטיביים נוספים, עד כדי הפרעה בתפקוד היומיומי. זה שפעם בשנה אני שוכחת להגיע לאיפשהו, טוב, בשנה אני בת 50, אז פעמיים בשנה אני שוכחת איפה להגיע, לאן להגיע, זה לא סימן לדמנציה, זה צריך להיות משהו שמשפיע על התפקוד היומיומי שלי. לצערי אני צריכה לומר שזו מחלה ניוונית, מתקדמת, נכון להיום, אין לנו תרופה, אין לנו מרפא, אנחנו לא ממש יודעים מה לעשות ברמה הביולוגית או ביוכימית, של המחלה הזאת, ועיקר העשייה שלנו, הטיפול שאפשר להציע, הוא בעצם לתמוך בבני המשפחה, שנדרשים לתמוך בחולה עם הדמנציה. והדבר שהכי מטריד אותנו למעשה, זה לא בהכרח השינויים הקוגניטיביים, כמו שהיינו חושבים. אין ספק שזה מאוד משמעותי, אבל יותר משמעותי זה ההשלכות על ההתנהגות, אוקיי? וזה מה שמטריד אותנו ברמה היומיומית, באופן ספציפי. אז קודם כל דמנציה, אני אומרת תמיד, זו מחלה לכל המשפחה. נכון, גם יש לנו את החולה, והחולה בוודאי חווה את זה על עצמו. אבל בשונה ממחלות אחרות, ככל שהדמנציה מתקדמת, האדם פחות ופחות מודע לקשיים שלו, לשינויים שחלים בתפקוד שלו, לבעיות שלו. אני לא אומרת שהוא לא מודע לגמרי, אבל לא מבין עד הסוף את כמות העזרה,
אופי העזרה שאנחנו נדרשים לתת. ומחלת הדמנציה אצל אחד מבני המשפחה, זה יכול להיות אמא, אבא, סבא, סבתא, משפיעה על כל הדורות, אוקיי? זאת אומרת, נכון, דמנציה שכיחה יותר ככל שאנו מזדקנים, לצערי יש, אני פוגשת יותר ויותר אנשים בגילאי 50, 40, 50, 60, שגם כן אובחנו כחולים בדמנציה, על כל מקרה המחלה של אחד משפיעה על כל הדורות, לא רק נשאר ברמה של כן, סבא חולה ואין הרבה מה לעשות עם זה. כל הזמן אנחנו נדרשים להתאים את הטיפול, וזה כל הזמן משתנה. זאת אומרת, זה לא שאנחנו יכולים להגיד, אוקיי, מה שיש היום זה גם מה שיהיה בעוד חצי שנה, ואני נדרשת לטיפול הזה, וזה מה שאני נותנת. אלא כל הזמן נדרש להתאים, לדייק נקרא לזה, להתאים את עצמנו, אוקיי? זה הנקודה המרכזית בעצם. אני לא מבקשת מהחולה שיתאים את עצמו לטיפול, אלא הטיפול, שזה מה שאני עושה כבת משפחה, מתאימה את עצמי לחולה. ספציפית בהקשר של חג ומועד, אני רוצה להציע לכם את הציטוט הזה מ-2003, ממאמר אקדמי שעסק בנושא של חגים ותקסים באופן כללי, אבל אני חושבת שהוא ממש מאיר זרקור על על הקושי הנוסף שעשוי להתלוות למצב של חגים. אז חגים ותקסים, בגלל שהם אירועים נפרדים מחיי היום-יום, למעשה הם ממלאים תפקיד של אירועים מאחדים, המאירים על תחושה מתמשכת של שייכות. אין ספק שחגים הם משהו שמאיר על החיים שלנו, נותן לנו תחושה של אחדות, של אחידות, של ביחד, אבל דווקא בגלל ההרגשה הזו, היציאה מהשגרה, האפשרות להשוות מה היה בראש השנה, ביום הכיפורים ובסוכות, לפני שנה, לפני 5 שנים, לפני 10 שנים, ומה שקורה עכשיו, שם מתערערת לנו תחושת ההמשכיות, תחושת השייכות, כי זה מאיר באופן ברור יותר, או נקרא לזה באור יקרות, כמה האדם שונה ממה שהוא היה בעבר, וזה יכול להיות מלווה בהרבה מאוד כאב לב. לצד זאת, אני חייבת לומר, יש גם הרבה מאוד רגעים של חסד במסגרת של חגי תשרי, אז לא להיכנס לדיכאון טוטלי. אוקיי. כשאני מדברת על חגי תשרי, זה רצף של אירועים וחגים שיש לנו שהם כל כך עמוסים, תקופה מאוד מאוד משמעותית, ולחלק מאיתנו בעצם היא התחילה כבר עכשיו מראש חודש אלול, כבר אנחנו עוסקים בסליחות או בחשבון נפש, בהתכווננות לקראת ראש השנה ויום הכיפורים, זאת אומרת, כבר עכשיו אנחנו באיזושהי חשיבה על מה שהולך לקרות. אבל חגי תשרי לעולם אינם מתקיימים בבקום, אלא תמיד יש פה שילוב, אוקיי? אני לא עושה פה היררכיה, אני רוצה לומר, יש רבדים מסוימים, אבל הם כל הזמן באיזושהי אינטראקציה אחד עם השני, שמצד אחד יש את המצוות ואת ההלכה שאנחנו מכירים ואנחנו פועלים לפיה, כמיטב יכולתנו, ולצד זה יש לנו גם את ההיסטוריה המשפחתית שלנו, שכל אחד מאיתנו במשפחה שלו, יש לנו איזשהו רקע של מה קורה בראש השנה, מה קורה ביום כיפור, מה קורה בסוכות, וגם יש את המסורת הפרטית, אוקיי? יכול להיות שיש לי מסורת עם המשפחה הרחבה, ויש מסורת שפיתחתי מנהגים, דברים שחשובים לי, במשפחה הגרעינית החדשה שהקמתי מחוץ לבית של ההורים שלי, אולי יש לי מסורת אישית שלי, של תפילה, שאני הולכת במניין מסוים ביום הכיפורים, כי יש להם פיוטים מסוימים שאני אוהבת, וכל אחד מאיתנו יש לו את שלושת הדברים האלה שהם כל הזמן באינטראקציה ומשפיע על החוויה שלנו את החגים. נתחיל, אני
אני, אתם זוכרים, בטח אתם זוכרים, כי אני מאוד עושה את זה, אני בענייני עשה ואל תעשה. זאת אומרת, אני מדברת קצת על הרגש, אבל אני רוצה לתת לכם בעיקר הכוונה של איך אנחנו, מה נוכל לעשות כדי להתנהל בצורה שמטיבה איתנו, כבני משפחה מטפלים, וגם עם האדם עם דמנציה, אוקיי? אז אני, אנחנו החלטנו לחלק את כל המפגש הזה לשניים, אני מדברת באופן כללי, עכשיו אני אתייחס שוב כללי על החגים, ואז על ראש השנה ויום הכיפורים, ואז אני אעביר את השרביט לרב שרלו, ואחר כך אנחנו נתייחס גם לסוכות והרעיון הכללי של שמחה ושמחת בחגיך. אז כשאני מדברת על חגים באופן כללי, בוודאי לחגי תשרי, אבל לצורך העניין, הדברים שאני אומר עכשיו רלוונטיים גם לפסח וגם לשבועות וגם לחנוכה, או כל סיטואציה שבה אנחנו נפגשים בחוג משפחתי מורחב יותר. קודם כל אני מציעה לכם לתכנן היטב מתי מתחילים לשתף בהכנות. במשפחה שלי התחילו כבר באמצע אוגוסט לדבר איתי על איפה יהיה ראש השנה וכדומה. ואמרתי להם, תרגיעו, אני צריכה לעבור את אוגוסט ואחר כך נוכל לדבר על זה. אבל כשאנחנו מדברים מקשר של דמנציה, יש אנשים שהעניין של הזמן מאוד לקוי אצלהם, הם כבר לא, אין להם יותר את היכולת להאריך זמן. אוקיי, יש לי משפחה שאני מלווה, שכל יומיים זה שבת, וזה בעיה, כי האדם מתחיל להתכונן לשבת ורוצה לשמור שבת, אבל בעצם המשפחה לא תבוא לארוחת שישי, כי זה לא ארוחת שישי, ויש שיג ושיח כל הזמן בנושא הזה. אז אנחנו צריכים לחשוב היטב מתי אנחנו רוצים לשתף את האדם עם דמנציה בתוכניות שלנו לחגים, כדי לא לעורר יותר מדי זמן, לחץ, חרדה, הכנות, התכוננות, מעבר למה שיכול, אנחנו יכולים גם לשאת. דבר נוסף, זה לא להתעקש על ביגוד מסוים. אני יודעת שנהוג בראש השנה לקנות בגדים חדשים, וביום הכיפורים חלק מהאנשים נוהגים ללבוש את הכיתל, וזה יכול להיות מאוד חשוב, אבל גם אם אנחנו הכנו וסיכמנו ודיברנו על זה מראש, אני רוצה להציע שברגע האמת, אם האדם אינו חפץ ללבוש את הבגד המסוים שהכנו, עדיף לא לעשות מזה עניין, שילבשו מה שהם רוצים, כדי שהעיקר של המפגש, של האירוע, של החג, יהיה נעים ונוח. הבגדים זה לא מה שהכי חשוב. אנחנו רוצים תמיד להימנע ממבחנים, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו לא מעמידים את האדם עם דמנציה על המקום ושואלים אותו שאלות וקושיות, שכדי להפגין ידע, אוקיי? זאת אומרת, גם לא נשאל אותו לגבי אנשים מסוימים, מי זה, הבן של מי הוא, או הבת של מי, גם לא נשאל שאלות של דרשה או דבר תורה, אפשר לבקש אם הוא רוצה לומר משהו, אבל לא נשאל אותו דווקא על פסוק מסוים, או על הלכה מסוימת, או משהו, גם אם אנחנו יודעים שהוא ידע בעבר, היום אנחנו לא מתעקשים על הדברים האלה, זה עשוי רק לקלקל את האווירה ולגרום לאדם להרגיש פחות ממה שהוא, וזה לא נכון, לא הוגן, בעיניי גם לא חומל. אנחנו רצוי שנצמצם את הדרישות שלנו כמה האדם צריך להשתתף, בין אם זה באירועים שאנחנו עושים בבית ובין אם זה בבית הכנסת. זאת אומרת, אני בוודאי תומכת שילך לבית הכנסת ויעשה את הדברים שהוא עשה בעבר, אבל יכול להיות שלא מתאים לו להיות את כל זמן התפילה בבית הכנסת, והוא ירצה לצאת מחלק מהזמן, ולמרות שנורא חשוב לשמוע את השופר מהתקיעות בראש השנה, יכול להיות שהוא ישמע אותו מבחוץ, ויכול להיות שביום השני הוא לא ישמע אותו, וזה בסדר, אוקיי? וגם בבית, אם הוא משתתף חלק מהזמן, רבע שעה, חצי שעה, ואז הוא צריך לפרוש למקום אחר, זה בסדר, לא לנסות כל הזמן, תישאר, תישארי, עכשיו יבואו הילדים, עוד לא הבאנו את הכינוח ודברים כאלה. מראש אנחנו נכין להם מקום שהם יוכלו לפרוש אליו, להיות שם בניחותה ובשקט, כי להיות בהמולה
של ראש השנה, בין אם יש לכם ילדים קטנים, או בין אם יש לכם ילדים שתקנים כמו שלי, כי הם כבר מבוגרים מאוד, זה עדיין עומס משמעותי לאדם עם דמנציה, אוקיי? להיות בחברה זה עומס על המוח. ספציפית לדבר על ראש השנה. ראש השנה, היומיים מחוץ לבית, זה מאתגר. אני לא יכולה לומר לכם אם צריך או לא צריך להביא את ההורים אליכם, אם צריך ללכת אליהם או לא. אני כן מעירה, באלף, שעבור אדם עם דמנציה להיות יומיים, וזה יותר מיומיים, כי בערב חג אנחנו לא מגיעים ממש בערב, אנחנו מגיעים אחר הצהריים, אולי בצהריים, בהתאם למרחק, וגם לא מגרשים אותם בצאת החג ישר שייסעו הביתה, אלא למחרת מסיעים וכדומה. אז צריך לשקול טוב טוב, כי זה המון המון זמן לאדם עם דמנציה להיות מהמקום הרגיל, מהשגרה שלו, גם ככה חג מוציא משגרה. אני לא יודעת אם זה דבר הנכון, כל מקרה לגופו. אם אתם מביאים את ההורים אליכם ליומיים וחצי של החג הזה, אני מאוד ממליצה להביא יחד איתם דברים שהם אוהבים מהבית, את הכרית שלהם, את השמיכה שלהם, דברים מהסוג הזה, ולכתוב על הדלת בשירותים של הבית שלכם, שזה שירותים, גם תמונה וגם מילה, אפילו אם אתם אומרים לי, אבל הם כבר הרבה שנים באים לבקר אותנו בבית, אני אומרת תמיד, שימו את השלט, זה לא מזיק לאף אחד, אוקיי? ולא צריך לעשות מזה עניין, פשוט שמים שלט. אנחנו מאוד רוצים לכבד את ההורים שלנו, והרבה פעמים האדם עם דמנציה הוא ההורה, ואנחנו מושיבים אותו בראש השולחן, כי זה המקום שבו הוא היה, או את אימא גם כן בראש השולחן, כי זה המקום של הכבוד שלה. מרשה לעצמי לומר, אפשר לחשוב על זה מחדש, יכול להיות שזה דווקא יביך אותו להיות במרכז השולחן, כאילו מול העיניים של כולם. יש לי אנשים, משפחות שאני מלווה, שמספרות לי שהאכילה של האדם עם דמנציה כבר איננה אסתטית כפי שהייתה בעבר, וזה מפריע לאנשים, והאם אפשר להעביר אותו למקום אחר? אז אני אומרת, כן, אפשר, בתנאי ש... מעבירים את כולם, זאת אומרת, זה לא רק אתה זז, יש איזשהו שינוי, רצוי שהוא יישב לימינו של ראש השולחן, והוא יתייחס אליו, לא ראיתי שם אדם עם דמנציה במרכז השולחן באמצע, כי הקטע של להעביר קערות, לא בשביל מישהו עם דמנציה. גם אם היו ברכות בעבר, בעיקר בראש השנה, אנחנו חלק מהמשפחות עושות ברכות עם הסימנים של החג, לשקול האם אנחנו נותנים לא לעשות את כל הברכות, או בוחרים את הברכות החשובות ביותר, שכולנו יודעים מהן, ואחר כך נחלק בין המשתתפים האחרים את הברכות האחרות. כן, הייתי מציעה, ככל האפשר, לשמר את המסורת של הברכות, זה מאוד משמעותי לאנשים. גם אם הם לא מדייקים, יש לזה יותר חשיבות בשבילם מאשר שנדייק בדיוק את הברכה, ותמיד מישהו יכול אחר כך להוציא ידי חובה בברכה חוזרת. אני אעבור לנושא של יום הכיפורים, אני עושה את הכל במהרה, והרב יובל שרלו ימשיך אחריי. יום הכיפורים, הדבר המשמעותי ביותר שמטריד אותנו זה הנושא של הצום. כולנו יודעים שממילא אנשים שנוטלים תרופות אינם בהכרח צמים צום מלא ביום הכיפורים, משום שחשוב, פיקוח נפש דוחה גם צום יום הכיפורים, צריך לקחת את התרופות כסדרן. האדם עם דמנציה, גם אם הוא אומר שהוא רוצה לצום, ויש אנשים עם דמנציה שאין להם תרופות, זה מאוד מעניין, אבל יש, רוצה לצום ושוכח, אוקיי? הוא צם בערב, חזר מכל נדרי, עד על הלילה, קם, הלך לישון ולא, וצם. ולמחרת בבוקר הוא בעצם, מבלי ששם, הוא שכח שזה יום הכיפורים. הוא אכל משהו, הוא שתה משהו, לא הייתי רוצה שנשים איזה זרקור, עושים איזה גוואלד, אפשר לשקול אם להעיר את זה או לא, יותר אם הוא ישאל אותי למה את לא אוכלת משהו, אז אני אגיד אני בצום, זה יום הכיפורים, אני לא אגיד לו, אבא, אתה לא זוכר שזה יום כיפור, למה אכלת? זה לא חומל לעשות את זה, ויום כיפור זה יום של חמלה, אוקיי? קודם כל, בין אדם למקום ובין אדם לחברו. אז צום רצוי, אבל לא
לחפור בנושא הזה, נקרא ככה, כמו שאומרים בעגה היום. והנושא של הזמנים, לחלק מהאנשים, יום כיפור קורה שוב ושוב ושוב. עכשיו, לשכנע אותם על הלוח שנה שעבר יום כיפור, נגמר, אתה לא זוכר, ראינו וזה, לא כדאי. אתם שואלים אותי מה צריך לעשות? אני עוברת מהר לנעילה. זאת אומרת, אני אציע לכם לקחת את הפיוטים מנעילה, ואולי גם איזה ברכה או שתיים באופן שמתאים לכם, ולעשות אותם עם האדם עם דמנציה, כדי לתת לו הרגשה שנגמר יום הכיפורים ואפשר לאכול, אוקיי? כי באמת הבעיה זה מתי הוא יתחיל לאכול, פעמים הוא אומר לי, יומיים ברצף, לא, אי אפשר לאכול כי זה יום הכיפורים, ואני אומרת לו, לא, לא, אפשר לאכול, וזה ויכוח שלם, אני אומרת, אתה יודע מה, נכון, בוא נעשה את הנעילה ואז נוכל להמשיך, אוקיי? זה הרבה יותר אפקטיבי מאשר הוויכוח, היה יום כיפור, היה, יהיה, סוכות, בואו נוותר על זה. אוקיי. אז זה היה מה שהיה לי לומר עד עכשיו על חגי תשרי באופן כללי, ועל ראש השנה ויום הכיפורים, ואני מעבירה את השרביט לרב שלו. אולי הרב יובל, לפני שאתה מתחיל, אז קודם כל תודה, תודה דנה, ואנחנו נזמין את הקהל לכתוב שאלות בצ'אט, כדי שנוכל באופן מרוכז, לשאול את השאלות, אפשר לשאול את השאלות גם לכולם, או באופן פרטי אליי או לקרמית. הרב יובל, בבקשה. סליחה, שלום, שלום, ערב טוב ושנה טובה ומתוקה. נתחיל לפני הדמנציה. עוד לפני שאנחנו מגיעים לסוגיית הדמנציה, הימים שאנחנו מכנים אותם, הימים הנוראים, הם ימים שיש בהם מתח, הם ימים שיש בהם בהחלט התלבטות, משקל מאוד גדול, וכל מי שהוא נכנס לתוך המציאות הזאת, לחלק מאיתנו, אני ככה מרגיש, זה סוג של טיפול ל-10,000, זה סוג של התחדשות, אבל לחלק מאיתנו זה סטרס אחד גדול, ומקיף. ובסופו של דבר צריך לזכור שהימים האלה נועדו להיטיב. הם נועדו להפוך אותנו ליותר נקיים, ליותר טובים, ליותר מכוונים, ליותר מסודרים, ליותר עושים את מה שאנחנו מאמינים בו, ליותר פותחים שערים. וזה, הדבר הזה נכון בכלל כאווירה כללית. למה אני אומר את זה כהקדמה, עכשיו? אני אומר את זה כהקדמה עכשיו, בשל העובדה שאני רוצה להדגיש שני יסודות מאוד בסיסיים בהתכוננות שלנו, גם מבחינה אתית הלכתית. הדבר האחד הוא שהימים האלה צריכים להיטיב גם עם מישהו שהוא חולה בדמנציה. ואנחנו צריכים להבין שאיזשהו עיקרון הלכתי, ושהוא גם עיקרון אתי מאוד ברור. מה שאדם לא יכול לקחת אחריות על עצמו, אז הוא גם לא חייב בו. כלומר, אין משהו ש... אני רוצה לספר כקוריוז, התקשרה אלינו אישה שבעלה הפסיק להניח תפילין, הפסיק להתעניין בהנחת תפילין, והיא הפסיקה להניח לו תפילין. מי שתפסה אותה לשיחת מחאה, כך הייתה העובדת הזרה. העובדת הזרה אמרה, אני עבדתי, לפני שעבדתי אצלכם, אצל משפחה חרדית, והם שמו לו את התפילין 25 דקות, ואחר כך הורידו אותו, אותם, ולמה את מפירה את הצווים של האלוהים שלכם? עכשיו אני מספר את זה כסיפור של קוריוז, אבל למה זה לא נכון? כלומר, אין לי, אם זה מיטיב איתו להניח את התפילין, עד רבה, אבל החובה לא קיימת, ואנחנו צריכים לשחרר, אנחנו צריכים להבין שאם אדם לא מסוגל לשמוע תקיעת שופר, לקחת אחריות על עצמו, על תקיעת שופר, אז הוא גם לא חייב. ואם הוא לא יכול לקחת אחריות על הצום של עצמו, אז הוא גם לא חייב בו. כלומר, בעצם בסוג מסוים של חזרה לימי הקטנות של האדם, של מצבים שבהם הוא לא יכול לקחת אחריות, וזה קודם כל משחרר אותנו. לא זו בלבד, אלא שהחולה הדמנטי הוא חולה
שיש פה סכנה. כשאני אומר יש בו סכנה, זה לא שהדמנציה עצמה היא מחלה מסוכנת, כי כפי שאנחנו יודעים, היא מחלה כרונית, ארוכה, בסוף כן, אבל אי אפשר להגיד שהוא לא בגלל הסיכון במחלה, זה לא כמו זיהום או סרטן אלים או משהו מעין זה. אבל הוא חולה שיש בו סכנה במובן הזה, שאם לא נטפל בו, שאם לא יקבל את מה שהוא צריך, אם לא נעשה את כל מה שנדרש ואת כל מה שהכרחי במצבים האלה, אז הוא יהיה באמת בסכנה, הוא לא יכול לקחת אחריות על עצמו. ולכן השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא אחת ויחידה. מה מיטיב איתו? תקיעת שופר יכולה להיטיב איתו, כי הוא רגיל לזה, כי הוא מחכה לזה, עד רבה. אבל אם זה מכניס אותו ללחץ, אם הוא לא מבין על מה מדובר, אם אולי לדיכאון בשל העובדה זה כבר לא אומר לו שום דבר, אז לא. ואם סעודת החג והסימנים מטיבים איתו, עד רבה. ואם לא, אז אין משהו שהוא חייב. וכן הלאה וכן הלאה, את הדבר הזה, וכאן אני מגיע לנקודה השנייה, מי שצריך לעבור שינוי, זה אנחנו. הדברים האלה לנו הם חיוב הלכתי. הדברים האלה לנו הם חשובים מאוד. הם גם יכולים ליצור בנו הרבה מאוד תרוממות רוח ופתיחת שערים ותשובה וכפרה וכל התהליכים שאנחנו צריכים לעבור באותם הימים המיוחדים האלה. אבל אל ננקיש מה שאנחנו צריכים לעבור על מה שהחולה הנמצא במצב דמנטי, וכמובן ככל שהוא הולך ומחמיר, צריך לעבור. זה לא אותו דבר. אנחנו, ברוך השם, מסוגלים ליטול אחריות על עצמנו, לממש את צלם אלוהים שבנו, להתחייב, לקבל, גם לייסר את עצמנו, להתענות, כל מה שאנחנו מכירים באמת בתחומים האלה. והייתי אומר אפילו, איתנו זה מה שצריך להיטיב. אבל לגבי החולה עם הדמנציה, אנחנו צריכים להבין שאי אפשר להקיש, זה לא שהוא 50% מאיתנו, 20% מאיתנו, משהו שכזה שנמצא על אותו ציר. הוא נמצא במקום אחר, הוא נמצא במקום שכפי שאמרתי, הקריטריון ההלכתי הוא להיטיב עמו, ואני מדגיש עוד פעם, להיטיב עמו אין הכוונה תמיד לוותר לו, או להגיד לו, אתה לא צריך, או לומר, אין לך שום שייכות לתחום הזה, ולא, זה לא תמיד מיטיב, לפעמים דווקא להפך. השופר מזכיר משהו, כל מי שמטפל באנשים עם דמנציה מכיר את נושא המוזיקה בכלל, שלפעמים השירה, המוזיקה, משהו הזה מזכיר דבר מה, והשופר הוא גם סוג מסוים, והמנגינות של ראש השנה, או הסימנים, או כל הדברים האלה, ובלבד שהשאלה שאנחנו נטמיע בעצמנו, היא, הוא חולה. ועכשיו צריך לשאול, איך מטיבים את מצבו של החולה, כי דמנציה היא מחלה, היא לא נורמליות מופחתת. אני מדגיש עוד פעם, שאצל כל אחד זה אחרת, והחוכמה שלנו היא להיות הרגישים. צריך לזכור שדמנציה יכולה לפעמים להתבטא באדישות, ולפעמים דווקא באלימות, בהתפרצות. אז אין איזשהו כלל קבוע מה נכון לעשות ומה לא נכון לעשות, כל אחד, יותר מזה, לפעמים בית הכנסת, הסימנים וכדומה מזכירים דברים טובים, לפעמים הם מכניסים ללחץ. לפעמים עצם השינוי הוא היום ונורא, כי כבר הוא לא יכול לקלוט שינוי, לפעמים להפך. דווקא העובדה שיש משהו אחר, טיפה מנער. הכל תוך תשומת לב ורגישות מאוד גדולה, והבנה הלכתית של המצב הזה, שהיא גם הבנה אתית. אנחנו מוכוונים מעתה והלאה בתחומים האלה, גם בימים הנוראים, לפעול לאור עיקרון אחד בלבד. הוא חולה, הוא חולה שיש בו סכנה, הוא לא מסוגל לקבל את ההחלטות של עצמו, היא לא מסוגלת לקבל את ההחלטות של עצמה, ואשר על כן מכאן והלאה, שאלה אחת בלבד, מה מיטיב? וכל מה שמיטיב, זאת תהיה הפתיחה שלנו לשנה החדשה. זה להעיר עוד הערה קטנטונת,
כל מי שצמח בישיבה או בתפילה מאוד מרוממת, משעה שהוא נעשה אבא ובעיקר אימא, הרבה פעמים יש תחושה מאוד קשה שבמקום להיות בימים הנוראים מרוכזים רק בתפילה, לא לדבר לאורך כל התקיעות, מטופלים בילדים, מטפלים בילדים, רצים לפה, צריך לעשות ככה, במבה מרעישה, ביום כיפור צריך ללכת להאכיל אותם ועוד כהנה וכהנה, והרבה פעמים אנחנו שואלים את עצמנו, אז מה יצא לנו בסופו של דבר מהימים הנוראים ואיפה הם? והתשובה האמיתית היא, זאת השליחות עכשיו, זאת העשייה עכשיו. ועכשיו יום הכיפורים יבוא בטיפול בילדים ובבמבה וכדומה. אותה נקודת מבט טוב לנו לאמץ כאשר אנחנו מטפלים בהורים דמנטיים. עכשיו זה מה שצריך לעשות. ואנחנו עושים את מה שצריך לעשות, גם אם זה כיבודו או טיפולו או זה, קצת מסית אותנו מהתפילה, מהביטוי, מהתוכן, מכל מה שאנחנו רוצים שיתרחש, גם את זה אנחנו צריכים לומר לעצמנו, זה עכשיו יום הכיפורים שלנו, זה עכשיו ראש השנה שלנו, וגם לאדם הדמנטי יכולים לאחל שתהיה לו שנה מיטיבה, שנה טובה, שהוא לא יסבול, שהוא לא יתבזה, שהוא לא יתבלבל, שהוא יחווה את החיים, יחווה את החיים בצורה הכי מנעימה והכי מתוקה כדבש, שיכולה להיות גם במצבו שלו. תודה רבה. אנחנו נעבור לשאלות. אני אתחיל בשאלה שכתב לנו שמואל בצ'אט, היא שאלה לדנה. האם את ממליצה בכלל לאפשר לאדם שסובל מדמנציה חופש התנהגות מוחלט בזמן החגים, ולא להתעקש על קיום על ידיו של איזושהי מצווה או מסורת? אני חושבת שהרב שרלו אמר את הדברים בצורה הכי ברורה ונכונה, שבעצם אנחנו צריכים, ואני מאוד מסכימה על זה, כי מה שמעניין אותנו זה הרווחה הרגשית של האדם עם דמנציה. ואם זה משהו שמיטיב עם הרווחה הרגשית שלו, וטוב לו לעשות את הדבר הזה, נהדר. לא מיטיב עם התחום הרווחה הרגשית שלו, הוא לא מחויב בכך, וזה רק יכול לשמש בעצם כמעין בומרנג כלפינו, אוקיי? אני אומר, בגדול המטרה שלנו בטיפול באדם עם דמנציה, זה לעבור את זה ביחסים טובים. על פני כל המשימות האחרות שבינינו אולי נורא חשוב לעשות אותן, בין אם הן הלכתיות, או בין אם הן תפקודיות, או רפואיות, או כל מיני דברים כאלה, אני חושבת שהדבר החשוב ביותר זה שאנחנו נשמור על יחסים טובים. כי כמו שאמרתי בהתחלה, ככל שהדמנציה מתקדמת, האדם זקוק ליותר ויותר עזרה. ואני אשתף פעולה עם מי שבא לי טוב, עם מי שיש לי יחס טוב כלפיו, גם אם אני לא מזהה אותו ואני לא זוכרת אותו, אבל כשאני רואה אותו, זה מאיר אותי, זה מביא לי חיוך לפנים, זה מעורר בי רגע של אהבה, שם יהיה שיתוף פעולה. ולכן הרווחה הרגשית של האדם עם דמנציה היא בעיניי מעל הכל, וזה גם מקדם אותנו לאיכות חיים שלו. תודה. שתי שאלות שהגיעו ככה באופן פרטי, ואני אקרא אותם. הראשונה היא לרב יובל שרלו. אבא מתעקש ללכת לבית הכנסת ולשבת במקום הקבוע שלו עם התפקיד שתמיד עשה בעלייה לתורה. מילא בשבת מוכלים לו, אבל ביום כיפור כבר אמר לנו הגבאי שלא יסכים לכך. מה עושים? אני לא כל כך הבנתי את הסיטואציה. זאת אומרת, מה הכוונה שהגבאי לא יסכים? מה הוא לא יסכים? שהוא לא יישב בבית הכנסת? לא הבנתי את זה. נשמע שהכוונה היא גם לגבי המקום הקבוע, וגם לגבי תפקיד שתמיד הוא עשה בעלייה לתורה. אז... אף נזכיר לעצמנו, באמת, ראשית, כמובן שכל הדברים האלה עדיף שיעשו בדיאלוג, שיעשו בתיווך, לא בהנחתה, לא בדרישה, אבל אני לא יכול לתת הוראות לגבי, כן? כלומר, אני מבין שיש כאן איזושהי מציאות נתונה, שיכול להיות שהגבי הוא, נקרא זה שולט בבית הכנסת, אני לא אומר את זה במילת גנאי, כן? אלא הוא לא בנוי לסוג של דיאלוג, או שבאמת המציאות הזאת מפריעה, או שכל הדברים האלה. עכשיו, צריך לזכור, אמת הדבר
שבית הכנסת שייך לציבור, ולא כל אחד ככה באופן פרטי, או כל הפרעה הציבור חייב להכיל. אז לכן, אם אכן האבא מתעקש, אבל הציבור לא מסכים לזה, לפעמים אין ברירה, אלא צריך להיכנע למצב הציבורי הזה, כי הציבור לא תמיד חייב להיענות לכל רצון של אדם פרטי. אבל מניסיוני למדתי שבשפה מתווכת, בשפה דיאלוגית, בהגעה אם אני הייתי, נניח, מטפל באבא, הייתי הולך לגבי, והייתי אומר לגבי, תשמע, יש צדק בדבריך, ויש באמת, בוא ננסה לשאול כמה רחוק אפשר לקחת, שמצד אחד אפשר לכבד את אבא, מצד שני שזה לא יפריע לציבור, וכן הלאה, כן? כלומר, הרבה פעמים שיח כזה, שהוא שיח שמצד אחד מבין את הטענות של הצד השני, ומצד שני, באנגלית זה נשמע יותר טוב, how far can you go, כן? כלומר, כמה רחוק אפשר ללכת, גם מכאן וגם מכאן, בדרך כלל שזאת השפה שאתה גם מכיר, אתה מכיל גם את הכאב של השני, ושהוא, אני כרגע מדבר על השני בתור הגבאי, כי אני כרגע הבן כן? אני חושב שהדבר הזה הוא, זו הדרך הנכונה לעשות, ועל ידי כך באמת להגיע לסוג מסוים של הסכמה שמצד אחד מאפשרת לציבור שהגבאי מייצג אותו לנהוג כמנהגו, מצד שני מבינה את המקום של היחיד, של הכאב, זה, ומחפשת את הדרך ללכת הכי רחוק שניתן. תודה רבה. שאלו עכשיו שאלה בצ'אט שמתחברת גם לשאלה שקיבלתי באופן פרטי, ואני אכוון אותה לשניכם. אז השאלה שהגיעה אליי היא, אמא מתעקשת לבשל אחד, האוכל שלה כבר ממש לא אכיל, נתנו אפילו דוגמה שלפני כמה ימים היא ערבבה, היא ניסתה לבשל ביצים יחד עם תפוזים באותו סיר, והשאלה היא איך נוכל מצד אחד לכבד אותה, וכן לשמר את דברים שהם מסורות ותפקודים שלה, ומצד שני גם לאכול באופן סביר במהלך החג, וזה גם מתחבר למה שעכשיו שאלו בצ'אט, על העניין הזה של אנשים עם דמנציה, שבתחושה, פה השתמשו במילה הזיה, אני חושבת שהכוונה היא שהם בתחושה שהם אחראים על החג, ומצפים כן להריח עדיין את כל המשפחה וכו'. אז אני אשמח שמי מביניכם שיענה ראשון, אבל ששניכם כל אחד מהמקום שלו יתייחס לזה. אני אתחיל? אוקיי. לא, תפוזים וביצים באותו סיר זה באמת לא משהו שהייתי רוצה לאכול אחד. אבל מעבר לכך, מה שאנחנו בעצם שומעים זה שלאימא, בשני השאלות האלה, מאוד חשוב להמשיך להיות משמעותית במשפחה שלה. לשמור על התפקיד שלה, לשמור על המקום שלה, לשמור על המשמעות שהייתה לה כל החיים, ובחגי תשרי באמת זה מאוד, מאוד משמעותי. כמו שאמר הרב שלו קודם, באמת אנחנו כבר עכשיו באיזושהי התכוננות לקראת, ואין ספק שהחגים מאופיינים בהרבה מאוד לחץ, גם במגזר, בגזרת הבישולים וההכנות האלה, ולצערי אני צריכה לומר, להוסיף פה איזשהו אלמנט של לחץ לבנות ולבנים שרוצים לתמוך באמא, ולהגיד, אתם צריכים לאפשר לה לעשות דברים, אבל בהשגחה, בהנחיה, בהדרכה, בצמוד אליכם, בתואנה שאתם רוצים ללמוד ממנה, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו לא נגיד, אמא, את כבר לא יכולה, בגלל שאת לא מסוגלת ומה עשית שבוע שעבר וכאלה, אלא אנחנו יכולים לומר, בואו נאמר לתרץ את המעבר לבית של מישהו אחר מפאת עייפות החומר והקושי הפיזי שמתלווה לגיל שכל גם הורים שמתפקדים ב100% גמורים אחרי שמארחים את ארוחת החג, בין אם זה לשישה או בין אם זה ל-20 איש. אז כמובן שאת השינוי נקרא לזה המיקום, אנחנו נתלה בהקשר הפיזי של הדבר. ומעבר לזה, כן, אני צריכה למצוא את הדרך ש מי מהילדים הבוגרים יהיה שותף עם אמא בהכנות של מאכלים ספציפיים, אפשר להגדיר אחד או שניים, שבאמת אלה היו המעדנים שלה, שאנחנו באים ללמוד ממנה ולאפשר לה, וכן, מעבר לפרקטיקה של הבישולים, אני אגיד לשתף אותה בהכנות, אבל אני ספציפית, ההכנות זה לא לשאול אותה, אמא, האם את חושב, מה את רוצה להכין?
כל השאלות שאני אשאל יהיו שאלות סגורות עם שתי אופציות. זאת אומרת, אני אגיד לה, את חושבת שכדאי להכין מרק עוף או מרק ירקות? זאת אומרת, לא איזה מרק, בסדר? לצורך העניין. האם כדאי לקחת מפה לבנה או מפה עם הזהב באמצע? זאת אומרת, לתת אפשרויות, אבל לשתף אותה, כי זה המקום שלה, זה מאוד משמעותי לה, אנחנו לא רוצים לקחת לה את זה, אנחנו רוצים להקל עליה את ההשתתפות ולקבל לקבע את זה. אני מבינה שתחושת האחריות גורמת ללחץ וחרדות, ולכן אני אומרת לנסות למסגר את האחריות הזאת ולהגיד, וכמובן לכתוב את זה על נייר, אני יודעת, זה לא 100% עובד, אבל לעשות כמה העתקים כדי שיהיה לנו לשלוף, הנה סיכמנו את הדברים, שמרתי את זה על נייר אצלי בשבילי, והנה את יכולה לקבל עותק גם כן, אוקיי? יכול להיות שזה יעזור במידה מסוימת, אבל זה ההכוונה באופן כללי. אם שמתם לב, זה אותו סוג של הכוונה של דיברתי על הגבאי. לאמור, המערכת המשפחתית, כמו הבית כנסת, צריכים להתנהל, ובאמת, אמרנו את זה גם בפגישות הקודמות, אי אפשר להשתעבד באופן טוטלי, ולשעבד את המשפחה ואת כולם ואת כל זה, לאנשים עם הדמנציה. למרות שהם מאוד קרובים אלינו ומאוד יקרים אלינו, זה יהיה דבר שהוא לא נכון לעשות. אבל בד בבד, התשובה גם לגבי אמא רוצה לבשל, וגם לגבי אבא רוצה בבית הכנסת, הייתה לא בינארית. לא הייתה, לשים אותם בצד, אלא הייתה, אוקיי, עכשיו בוא נבדוק כמה רחוק אנחנו יכולים ללכת הכי הרבה, על שני מאכלים, על בחירה לכאן ולכאן, על להסביר שאני רוצה להיות כיועץ או ללמוד או דברים מעין אלה, זאת השפה, ואני מזכיר, הערה מאוד חשובה שדוקטור פאר אמרה עכשיו בסוף, לא שאלות פתוחות. זה צריך להיות זה או זה, כי אם אנחנו לא נהיה במקומות האלה, אז באמת הפיזור יהיה בלתי ניתן, בלתי ניתן להתקיים בתוכו, וזו באמת הצעה מאוד מאוד חשובה שפועלת היטב. אגב, להבדיל, היא פועלת גם הרבה מאוד פעמים עם ילדים או דברים מעין אלה. אני מציעה שאת השאלה שהשאלות שנכנסו עכשיו, אנחנו נשמור בדיוק לסיום המושב הבא, אבל אנחנו נשמור אותם, מצולמות לנו, ואנחנו ננסה לתת עליהם מענה בסיום החלק של סוכות. אז באמת המושב השני לוקח אותנו אל מקום קצת אחר מבחינה אנרגטית. מקום יותר של שמחה, פחות ההקפדה על ריטואל של צום או שמיעת שופר, אלמנטים דומים, אולי שונים. דוקטור פאר, בבקשה. סיכמנו שאני חושב שאני את חלק, לא שאני נלחם עד זכות הדיבור, אלא מבחינת הסדר שבו, האמת היא שאני רוצה להגיד משהו על הרבים האלה, אנחנו מנסים להכין כמה שפחות, כדי שהדברים יהיו אמיתיים, שהם לא יהיו מנוסחים מראש, שהם יהיו, ולכן אנחנו רק מחליטים על המסגרת. והתכנים הם הרבה יותר מכוונים, אתם שמים לב שאנחנו לא מדברים מתוך דפים, לפעמים מכנים מצגת, לפעמים לא, אבל משהו שיהיה אמיתי, ולא ככה מתוזמן או מנוסח כאיזושהי הרצאה אקדמית. סוכות. סוכות כמובן האווירה היא אחרת לגמרי. זו אווירה, זה חג ארוך, זה חג משפחתי, זה חג שיושבים בסוכה, זה חג שיש לו ריחות וטעמים והוויה גדולה, זה חג שהילדים והנכדים והנינים של הרבה פעמים של אנשים הדמנטים מגיעים וכדומה, וזה באמת מערכת שבה מצד אחד הבלגן יותר חוגג, האפשרויות יותר גדולות, ואפשר בהחלט הרבה יותר לתמרן. מצד שני, שני דברים, א', זה מבלבל יותר. כלומר, אם אמרנו שפעמים רבות לאדם עם הדמנציה, הרבה יותר נוח שיש איזשהו ריטואל קבוע, שיש איזשהו סדר, סוכות זה בלגן מוחלט, למין לא מניחים תפילין וטלית וארבעת המינים,
ויושבים בסוכה, בכלל עוברים לסוכה, לאכול במקום מסוים, ועוד כהנה וכהנה. אז שוב, וזה היבט אחד, והיבט שני, זה באמת שהנושא המשפחתי, הוא הולך וגובר, ואני רוצה כמובן להמשיך שאלה שנשאלה בצ'אט, איך להגיב מבלי להעליב, כאשר ילד או נכד מגיב להתנהגות חריגה, של אדם דמנטי במהלך הארוחה וכדומה. אז אני אתחיל קודם כל במה שאמרתי מקודם, גם לגבי ראש השנה ויום הכיפורים. האדם עם דמנציה לא חייב בסוכה, לא חייב בארבעת המינים, לא חייב באושפיזין ולא חייב בעלייה לרגל ולא חייב בשום דבר. הסיבה הלכתית, לא הוא יכול לקבל את האחריות על כך, ומשעה שלא הוא יכול לקבל את האחריות על כך, אז ממילא ההלכה גם לא מחייבת אותו לעשות, זה מין דבר בהגדרה. לעומת זאת, פעמים, סליחה, לא לעומת זאת, השאלה היא מה מטיב איתו. אם טוב לו לשבת בסוכה, מצוין. אם הסוכה מבלבלת, מצוין. אם טוב לו ליטול ארבעת המינים ולהיזכר בזה, מצוין. אם טוב לו להשתתף בניגונים, בעלי למקנה נגינה, בדברים אלה, מצוין. אם זה מוציא אותו משלוותו, אם זה מעצבן וכדומה, גם מצוין. אם שמחת תורה משמחת אותו, והוא רוצה ללכת וקצת לצאת מתוך המקום, מצוין. ואם זה גורם לו להתפרצות ולכאב, גם מצוין. כל, צריך לזכור קודם כל את היסוד הזה. הדבר השני שאני רוצה, כאן אני מביא את עמדתי, שהיא לא עמדה טיפולית, אני לא מטפל ואני לא, זה לא תחום המומחיות שלי, אלא עמדה, כמעט הייתי קורא לה אתית, ועקרונית, כמעט אולי אידיאולוגית, לא בטוח שזה הדבר הנכון להשתמש בו, ובכל זאת אני אדבר מכאן, ואם דוקטור פאר תרצה להגיד משהו אחר, אז אדרבה, שתהיה בינינו גם מחלוקת לא בלתי צפויה. ביחס לשאלה על הילד וכדומה, אני מאוד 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 חסיד של האמת. כלומר, אם יש אבא או אמא שמתנהגים בצורה מאוד מאוד מזוהה, ואפילו פוגנית, וילד שמתפרץ, ועוד כהנה וכהנה, זאת האמת, זאת המציאות. אני לא משתיק לא את האבא ואת האמא, ואני לא משתיק לא את הילד המתפרץ, ואני לא מרגיש נבוך שהילד עכשיו צחק, לסבא נוזל ריר, ואני לא, ועוד כהנה וכהנה, כל הדברים האלה, אני, רגע, זאת הסיטואציה האמיתית, ילד קטן, באמת מפריע לו שלסבא נוזל ריר, והוא אמר משהו שהוא לא מתאים ולא יפה ולא כלום וכדומה. אז אם זה פגע, אז אפשר, זאת אומרת, להתנפל על הילד עכשיו ולהשתיק אותו, לא יעזור שום דבר, יזיק, יגרום לנתק, יגרום לקרע, זה נאמר, ואם אומרים לילד, נכון, סבא חולה ונוזל לו ריר מהפה, ובטח לא נעים לו ובטח לא כיף לו בדבר הזה, זה דבר שהוא הרבה יותר אמיתי והרבה יותר נכון, ואני נותן דווקא את הדוגמה הזאת לאווירה כללית. גם אני, זאת אומרת, זאת עמדתי, אני חושב שאנחנו גם לא מנהלים, לא צריכים לתפוס את עצמנו כמביימי המשפחה, כמנהלי העולם. אנחנו המערכים של ההתנהלות שמתנהלת כרגע בדינמיקה בתוך המשפחה, ו... מבחינה זו, אני לא אחראי על כל מילה שנאמרת, ואני לא צריך לחבות כל שריפה שנדלקת, אלא ליצור את האווירה הזאת שבני אדם יהיו בתוכה, נחפש את ההטבה הכי גדולה שיכולה להיות, ובדרך כלל זה משיג הרבה יותר מאשר גערות, או מאשר תלך לחדר, או מאשר אלימות מילולית שכזאת שלפעמים אנחנו עושים, ועוד כהנה וכהנה. אבל זאת העמדה האתית, האידיאולוגית כמעט, שאני מאמין בה, לגבי ההכרה שאמת זו אמת, זאת אומרת, זה מה שקרה, זה מה שמתחולל, זה מה שנמצא, לא לחיות כל הזמן במסווה, בעמדת פנים, בביום, בהשתקה, בכל זה, זה גם מלחיץ יותר, וזה גם לא מציג את המטרות כפי שהן צריכות להיות. במקביל, אנחנו צריכים לחשוב מה אנחנו יכולים לעשות, גם לאדם עם דמנציה וגם למשפחה שלנו וגם זה, פוזיטיבי. פוזיטיבי זה הרבה פעמים מוזיקה וניגונים שמאוד מאוד עוזרים, גם למשפחה וגם לאנשים עם דמנציה.
פוזיטיבי אומר, וזה נושא שהדגשנו בפגישות הקודמות, שאנחנו צריכים לדאוג גם לזוגיות וגם למשפחה. מותר לנסוע לטיול ולהשאיר את האדם עם דמנציה, או אישה עם דמנציה, עם מטפל או מטפלת בבית. לא לשעבד את כל הבית לתוך זה, כי נאמר ושמחת וחגיך. ושמחת וחגיך מכוון, כלומר, בד בבד עם מצוות כיבוד אב ואם, אמרנו את זה כמעט בכל פגישה שהייתה לנו של צוהר ועמדה, יש מערכת שלמה שאנחנו משויכים אליה, מחויבים אליה, והמערכת הזאת, בד בבד עם ושמחת וחגיך, בד בבד עם כיבוד אב ואם, יש ושמחת וחגיך, ויש עלייה לרגל, ויש מצוות חינוך לילדים, והחג צריך להיות להם שמח, ולא רק משועבד לסבא וסבתא, ויש כך ויש כך, כן, וכל הדברים האלה, ואת זה אנחנו כן צריכים לג'נגל, כן, כלומר, להזכיר לעצמנו, ולהסיר את מקיפות המצפון, שנסענו לטיול והשארנו בבית עם מטפל או מטפלת, או עלינו לרגל, או עשינו איזה אירוע לילדים, שסבא וסבתא לא היו שותפים, ואפילו הילדים אמרו, כמה כיף שסבא וסבתא לא באו, שאנחנו יכולים עכשיו קצת להשתולל, ולהגיד להם, אפילו לא צריך להגיד להם, להקשיב להם, להכיל את הדבר הזה, להבין שזה כרגע עולמם, ובעצם זו האמת, והם גם צודקים, וגם זה, ולא, יש סיפור בחז"ל, על השאלה, כיצד דלילה, אחרי ארבע פעמים, שמשון מרימה אותה, היא שאלה במה כוחך, ואומר א', ואומר ב', ואומר ג', ואומר ד', בפעם החמישית, עוד לפני שהיא גזזה את שערותיו, אז היא אמרה, אני יודעת שעכשיו אתה מדבר אמת. וחז"ל במסכת סוטה שואלים, איך היא ידעה פתאום, בעיקר אחרי מספר כל כך גדול של הטעיות. ואחד מהתירוצים שנאמר, זה שלוש מילים שאני מציע לאמץ אותם בחג הסוכות, או בכלל בחיים, ניכרים דברי אמת. יש לאמת סיגנל, במקום להתחבא, במקום לביים, ובמקום ככה, ובמקום זה, פשוט לחיות באמת, לא בחנופה, ולא בהסתרה, ולא במבוכה, ולא בתחושות אשמה, ולא בנקיפות מצפון וכדומה. זאת הסיטואציה, ואנחנו מתנהלים בתוך הסיטואציה, ניכרים דברי אמת, יש לאמת סיגנל, יש לה אות מסוים ומיוחד, שבעזרתו היא פועלת, ואני מציע לנו לאמץ, כפי שאמרתי, את המושג הפשוט והיסודי הזה, שנקרא לחיות לפי האמת, אז אני רק אסוף את הדברים שאמרתי על סוכות. א', שוב להזכיר לעצמנו, שהקריטריון יהיה להיטיב עם החולה שיש בו סכנה, ולא משהו שהוא חייב לעשות, וגם לא משהו שהוא אסור לעשות, אלא מה מיטיב איתו, ולקרוא ולראות אם זה כן מיטיב או לא מיטיב, אם זה מעצבן, או להפך, זה מזניח, אם זה, כן, כל מה שדיברנו מקודם, ושתיים, גם כן, יסוד הלכתי מרכזי, אנחנו לא מחויבים רק לאדם עם הדמנציה, יש לנו מערכת שלמה, עשירה, רחבה יותר, של התייחסויות, בטח בחג, ואנחנו נג'נגל בין כל הדברים האלה ביחד, בהכרה שזה מה שאנחנו יכולים לעשות, זאת האמת, בלי מקיפות מצפון, בלי תחושות אשמה, בלי תביעות יתר ובלי ויתור יתר, אלא החיים. אני אמשיך? אוקיי. תמיד תשני לי את התובית. טוב, אז אני אמשך לכך, אני אהיה גם פרקטית כרגיל. וכמו שאמר הרב שרו, באמת ביקורים ואושפיזים, כמובן אנחנו יודעים שזה חלק משמעותי ממה שאנחנו עושים בחג הסוכות, ואני אגיד, למשל, בהקשר של האושפיזים, בביקורים, אני אגיד, לא ממליצה בכך לספר מראש שאתם הולכים לבוא, אוקיי? חלק מהאנשים עם דמנציה, לדעת מראש מה הולך לקרות, עשוי קצת להלחיץ אותם, וגם כאמור מבחינת הזמן, לא תמיד הם מחוברים לזמן כמו שאני ואתם מחוברים לזמן, ליום ולשעה, ואז הם יכולים להתחיל להתעונן 5 שעות לפני, יומיים לפני, למה אמרת באתם תבואו או לא באתם וכדומה. בוודאי אם יש, אפשר להטריע, אני ממליצה, קחו בחשבון, בדומה של מה שאמרתי קודם לגבי ההכנות לחג, תחשבו מה מתאים בהקשר הספציפי שלכם,
מבחינת כמה זמן מראש להגיד, באופן לא אלגנטי אני אגיד כמה זמן אתם מוכנים לסבול, אוקיי? זאת אומרת, יש נשים שאני אגיד, אני אודיע להם חצי שעה מראש, אוקיי? יש כאלה שאני אגיד להם בבוקר, אני מגיעה בצהריים, ויש גם כאלה שיכול, אני אבוא בהפתעה, זאת אומרת, אם זה מישהו שאני יודעת שנמצא בבית ממילא, יכול להיות שאני אבוא בהפתעה וישאלו למה לא אמרת, אמרתי, אני יכולה לתת כל מיני, זה היה על הדרך, לא ידעתי בדיוק מתי אני אגיע, חשבתי שאמרתי וכל מיני דברים כאלה, לקחת את האחריות עליי, אשמה, אחריות עליי, אוקיי? להיות נדיבים ולקחת את זה על עצמנו, ולא בהכרח להטיל את זה עליהם שהם צריכים לזכור מתי אמרנו שנבוא או שלא נבוא. אם זה, לחלופין, אם זה אנשים שעדיין מסתדרים עם הזמן ונוח לכם עם זה, תספרו מראש, אבל תקחו בחשבון שזה עשוי להלחיץ. הרבה פעמים אנשים יודעים שמשהו הולך לקרות, לא יודעים בדיוק מה, יודעים שמשהו הולך לקרות ורק זה יכול להלחיץ אותם. עכשיו, אני בעד ביקורים, אם אתם מתכוונים לעשות זאת, אבל זה צריך להיות ביקור קצר, לא באים להתנחל כל היום אצל האדם עם דמנציה, לא צריכים לבוא אליו להיות אצלו כמה שעות, גם ביקור של חצי שעה זה די ויותר, כי זה לא הכמות, זה הרגש. אוקיי? ובשבילהם להיות איתכם באינטראקציה, בוודאי כשמלווים בילדים קטנים, יכול להיות שזה מאוד מעמיס עליהם, והחצי שעה האיכותית הזאת, זה כל מה שהם צריכים. פעם עבדתי בבית אבות והייתה לי במחלקה, אישה שהבן שלה היה בא לבקר אותה כל יום בדרך לעבודה, הוא היה נכנס, אומר שלום, פחות מחמש דקות, ולאנשים האחרות היו באים לבקר אותם בשישי או באמצע שבוע, והבן היה יושב שעה. מי אתם חושבים הייתה מאושרת יותר? הגברת שהוא בא כל יום חמש דקות, נתן לה נשיקה והלך לעבודה. אז זה לא עניין באמת של הכמות, של כמה זמן אני נשארת שם, אלא איך המפגש מרגיש לאדם עם דמנציה. ויכול מאוד להיות שחצי שעה זה די ויותר, ואז ממשיכים הלאה, וכולם נשארים ברגש טוב וחיובי. אני כן אומר, אל תבואו כולם ביחד. זאת אומרת, אם זו משפחה עם הרבה ילדים, וזו שמחה גדולה באמת להיפגש, ואני מאחלת לכם שתיפגשו בשמחה באירועים ובחגים, לא בכך בבית של האדם עם דמנציה. כל הרעש וההמולה באמת יכול להיות יותר מדי, וחס וחלילה, יכולות להיות גם מה שאנחנו קוראים תגובות קטסטרופליות, שהן מאוד מאוד לא נעימות. אז לא, בואו נשתדל להימנע מזה, אוקיי? זאת אומרת, לא כדאי ללכת לבית כולם ביחד, הזדמנות אחרת, תעשו את זה בבית של מישהו אחר. מה עוד רציתי לומר? קרמית, יש איזה רעש רקע, את יכולה לבדוק מה קורה עם זה? השירים, תראו, בכלל, חגי קשרי מבורכים, משופעים בסמלים ובחפצים, ובשירים, והמון המון דברים שמבחינה סנסורית, מבחינה חושית, היהדות השכילה לתת לנו ככה מעטפת שלמה, גם אם זה ארבעת המינים שגם נוטלים אותם, מריחים אותם, אפשר לטעום אותם אחר כך, שומעים אותם, רואים אותם, הכל ביחד, אנחנו יודעים שזה נכון לחמשת החושים. אבל גם בדברים אחרים, בראש השנה יש לנו הרבה סמלים, וביום הכיפורים גם כן, כל הפיוטים האלה. אז גם אם האדם אינו, גם אם זה כבר, בוא נאמר, זה כבר לא ראש השנה, או שזה כבר לא יום כיפור, ואני יודעת שאבא שלי מאוד אוהב את אדון הסליחות, אז בואו נשאיר את זה כל יום מבחינתי, בסוכות, למה לא? זאת אומרת, וכן, ומוזיקה באמת, חלק מהאנשים גם נוכחים בזה בליל הסדר, שאדם עם דמנציה לפעמים אינו מסוגל לתקשר בשיח רגיל, אבל כשקוראים את ההגדה, הוא מכיר את כל השירים, הוא יודע לתקלם את הקטעים מההגדה, כי זה משהו שמאוד מוטמע בנו, עשינו אותו כבר הרבה מאוד פעמים, הוא משמעותי לנו. ולכן אני כן אומר, בואו ננצל את האירוע או את התקופה הזאת, לעשות דברים שעושים לנו טוב. גם בהקשר הזה, אני מודה שבחנוכה לשיר אדון הסליחות פחות מתחבר לי. אבל בסוכות אני עדיין בהמשך של ראש השנה ויום הכיפורים, אז אני בכיף עושה את זה כל יום. ולכן אני חושבת שזה משהו שכדאי לנצל את זה ונעשה את זה, בין אם זה כל פיוט שאנחנו יודעים שאבא או אמא אוהבים, אז כדאי לעשות את זה. לצד כל השמחה שיש לנו באמת בסוכות, ושמחתי בחגיך שהזכיר הרב שלו, לא פעם, זה מלווה בכבץ
לא קטן, ואפילו די גדול בלב, כי אנחנו רואים מה יש היום, ואנחנו זוכרים מה היה פעם. אז אני רוצה להציע לכם לחוות את הקווץ' הקטן הזה בלב, גם אם הוא קווץ' גדול, להיות שם, להרגיש את זה, ואז לעבור הלאה, אוקיי? כי כן, זה חג, זה אמור להיות תקופה שמחה בחיים שלנו, ובואו לא נעים לי להגיד לנצל, אבל נעזר במצווה של שמחת בחגיך, כדי להתגבר על הקשיים האלה, על הרגעים האלה שקשה לנו. אני לא חושבת שזה נכון יהיה להגיד הכל ורוד, ולהתעלם מהקבץ' הזה שעושה לי, כשאני רואה את אבא שלי היום, שפעם הוא היה מקים את הסוכה, והיום הוא בקושי מסוגל לדפוק איזשהו מסמר, והוא שואל אותי מה עושים עם הפטיש. אוקיי? כאילו, זה כאב לב, אין מה לעשות, תמיד אנחנו משווים את מה שהיה. עכשיו גם, בואו, כאילו לא, אין משפחות אידיאליות, כולנו יש לנו את המורכבויות שלנו, ומה שקורה בתוך המשפחה, והדברים משתנים, וזה בסדר, אז אפשר להיות קצת במקום של כואב לנו, ואנחנו רואים את זה, ואנחנו מרגישים את זה, ואז להיעזר במצווה החשובה הזו, ובמטיבה הזו, ולהמשיך הלאה. אוקיי, וחשוב, רוצה להגיד, שמחת תורה, אני בעד שמחת תורה, אני בעד לקחת אנשים לשמחת תורה, גם אם הם יישבו בצד ורק יצבו בכל האנשים שרוקדים עם התורה, אני חושבת שזו חוויה נהדרת, לא חייבים לרקוד, לא חייבים להחזיק, רק מהשירה והאווירה, להיות כצופה מהצד, יכול לתת המון בשביל האדם עם דמנציה, כמובן בהנחה שזה לא גורם לאיזשהו אי שקט או ערעור או אי נחת. וגם אם באים לרבע שעה לשמחת תורה, זה נהדר, זה באמת לא קורה כל יום, ובוודאי נהנים מזה בהקפות, בהקפות שניות, לא בהכרח בקריאה של כל באי בית הכנסת בבוקר, זה פחות נראה לי משהו שילגיב את האדם עם דמנציה. אוקיי, אני רוצה כן עכשיו להמשיך ולהתייחס לשאלה שהייתה פה, שהיא מאתגרת, אני אחבר אותה לתופעה רחבה יותר שאנחנו פוגשים, כתוב פה באמת מקרה של משפחה שרוצים לחגוג בחג או גם שבתות, ארוחת שישי, בבית של אחד הילדים, שרוצים לארח את ההורים לשבת או לחג, והאימא שהיא יכולה, מסרבת ברגע האחרון לצאת מהבית, וכמובן, לפעמים זה בסצנה דרמטית מאוד, והאבא שהוא איננו החולה, נאלץ נקרא לזה לסבול, ולהישאר איתה בבית כדי שיהיה שלום בית, ומה אפשר לעשות. אז אני אומר ככה, אני חושבת שזה לא מתקשר ספציפית לאירוע מסוים, זה מתקשר לתחושה של האימא לביטחון בבית, אוקיי? אני מעריכה, אמנם זה לא כתוב, אני מעריכה שבמהלך השבוע בשגרה, האימא גם לא פעם מבקשת ללכת הביתה, אוקיי? ובעצם השאלה היא, מה את מבקשת ללכת הביתה? את בתוך הבית שלך, נכון? זה ארבע קירות, את ניצבת, את קנית, אנחנו גרים פה כבר 10, 20, 30 שנה, איפה תלכי הביתה? והתשובה לכך היא בעצם שכשאנשים אומרים שהם רוצים הביתה, או שהם מסרבים לצאת מתוך הבית, המקום שבו הם גרים, זה עניין של חיפוש אחר ביטחון, אוקיי? בית נותן לנו ביטחון. אומרים שהבית זה המקום שבו אנחנו יודעים שתמיד יקבלו אותנו. בדרך כלל זה אצל ההורים, אבל לא תמיד. אבל זה נותן לנו ביטחון. עכשיו, כשהאישה בעצם אומרת, האימא אומרת שהיא לא רוצה לצאת, זאת אומרת שהיא מרגישה חוסר ביטחון, ומה שנותן לה ביטחון זה להישאר במקום שבו היא נמצאת. לא ממש נוכל לשכנע אותה בכוח לצאת משם. זה יהיה כרוך בסצנה מאוד מאוד רצינית, שיש לה השלכות, וזה לא יהיה פעם אחת, וזה גם יימשך אחר כך במשך השבת ובמהלך החג, ויקלקל לכולם. אז אני אגיד, בואו נערך מבעוד מועד, אוקיי? יש לי למשל, אם יש עוד מטפלת שגרה עם ההורים, אז אני מרגישה בנוח להגיד, וכבר עשיתי את זה באמת, היה לי משפחה בליל הסדר, התקשר אליי האבא ביום, בבוקר של ערב ליל הסדר, אומר, היא לא מוכנה לנסוע לילדים, אמרתי, תיסע. יש מטפלת בבית, אין סכנה, הכל יהיה בסדר, היא בטוחה,
כן, אז תיסע. אמרתי לו, זה לא יהיה כמו שאתה רגיל, זה לא כמו שאתה אוהב, אבל אתה יכול להיות רגוע שהיא מטופלת, ולכן אתה יכול לנסוע. אז הדבר הראשון שאני אגיד זה, אם יש לנו מישהו נוסף בבית, שדואג לשלומה ולביטחונה, האבא בעיניי, אני אומרת תיסע, נכון? תלך לילדים שלך, זה יהיה שונה, זה לא יהיה אותו דבר, תהיו קצת מדוכדכים, זה בסדר להיות במקום הזה של להרגיש לא טוב שאימא איננה, ואז להמשיך הלאה. אוקיי? באופן מאוד מלאכותי, עושים סוויץ' טוב, עכשיו אנחנו קצת עצובים, 5 דקות על השעון, אחר כך עושים סוויץ' ועוברים הלאה מרחק וכדומה, בליל שבת. זה בהנחה שזאת, יש מטפלת. אם אנחנו בסיטואציה שאין מטפלת, אין מי שישאר עם האמא, אבל אתם יודעים שזה משהו שיכול לקרות, צריך לשקול האם מתאים לכם להתגייס באופן יותר מהרגיל, כך שמישהו נשאר עם אמא, ואבא יכול ללכת להיות עם המשפחה, אוקיי? יש פה איזושהי הקרבה, אני בטוחה, זה לא כיף, אבל אם זו סיטואציה שאתם יכולים לצפות אותה, ואתם יודעים שזה כבר קרה בעבר, ולצערי אני צריכה לומר, כן, זה יקרה שוב בעתיד, ולא פעם ולא פעמיים, תנסו לחשוב מה אתם יכולים להציע כפתרונות. האם יכול להיות שמתאים שהבת ובן זוגה יבואו לישון אצל ההורים ויעשו אצלם את החג, ללא כל הילדים שלהם, כדי שלא יהיה הרבה מאוד רעש? האם מתאים שהבת יישאר עם האמא והאבא ילך עם ה... לבית שלהם? אני לא יודעת, זה קונסטלציה משפחתית שאני לא יכולה לתת לזה מענה, אבל באופן כללי, אם זה כבר קרה, תחשבו מה התוכנית ב' שלכם, וגם יש מקום לשקול האם אנחנו יודעים שהולך להיות מצב כזה, ומאוד חשוב לנו שאמא ואבא יבואו, ואנחנו חוששים מתגובה קטסטרופלית כזאת, האם יש מקום לתת איזשהו אמצעי שמרגיע אותה, אל תתפסו אותי במילה פה, אני לא עושה פה נשים ועושה עם מחוסרי הכרה, אבל אם אני יודעת שאנחנו לקראת משהו שמעורר חרדה, אני לוקחת כדור שאני אהיה קצת יותר רגועה, אז אותו דבר במקרה הזה, יש מקום להיוועץ עם רופא, אני בוודאי לא יכולה להגיד לכם מה לעשות, אבל לשאול האם יש מקום לתת לה להיות רגועה יותר, כי אם אנחנו יודעים שהבעיה היא רק ביציאה מהבית, וכשהיא נמצאת בנוכחות המשפחה, היא מרגישה טוב, וזה תורם לרווחה הרגשית שלה, אפשר להיעזר במשהו שאולי יעזור לה לעבור את המשוכה הזאת. מאוד מאוד לשיקול דעת, מאוד מאוד ספציפי, כמובן בייעוץ עם רופא, לא עושים את זה על דעת עצמנו, אל תתחילו לחפש את מה שנקרא over the counter, את הטיפות רגיון וכל מיני דברים כאלה, לא, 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 אני מדברת פה על ייעוץ מקצועי בהקשר הספציפי הזה, לסיטואציה מאוד מאוד מסוימת, וגם כן צריך לדעת, יש לזה מחיר, לא בטוח שזה הדבר הנכון לעשות, אבל אם זה משהו שאתם יודעים שקורה, כדאי לעשות את זה. כאילו, כדאי להיערך לזה, זאת, זאת התשובה שלי, להיערך לזה, לחשוב מראש, לפעמים צריך לחשוב מחוץ לקופסה. תודה, אנחנו נעבור לשאלות. שלום לכולם, שלום. שאלה ראשונה מהצ'אט, אני מטפלת באומנות, עובדת עם קבוצה בתפקוד נמוך, האם כדאי להזכיר את ראש השנה, ואני חושבת שהכוונה בכלל לחגי תשרי במפגש הבא, ולנסות לדון בזה, או שאולי לאור הדברים והשינוי זה יכול לעורר חרדה? ספציפית לאנשים בתפקוד נמוך, שזה לצורך העניין, אני אשנה את זה, אני לא אוהבת את התפקוד נמוך, אני אקרא שלבין דמנציה מתקדמת, אוקיי? כאילו, זה מה שדמנציה מתקדמת. עכשיו אני אומר, אני עבדתי שנים בבתי אבות, והיו לי הרבה מאוד אנשים עם דמנציה מתקדמת, ואני חושבת שדווקא חגי תשרי, זאת הזדמנות נהדרת, וכיוון שאנחנו יכולים להיעזר בכל החפצים וכל ה... דברים שיש להם משמעות, שכאמור אפשר לעבוד על 5 תחושים. ככל שעדיין בדמנציה מתקדמת יותר, הפעילות המתאימה יותר היא פעילות שמבוססת על הפעלה חושית או פיזית, ופחות מלל ודיבור. אז דווקא כיוון שאפשר לטעום, להריח, למשש ולשמוע המון דברים בהקשר של חגי תשרי, הייתי מנצלת את זה, ואני כאמור מתחילה את זה כבר באוגוסט, כדי שיהיה כמה שיותר, ואז יש לי גם לכל החגים, ואפילו ממשיכה את זה גם קצת אחרי סוכות, כי זה באמת, יש עושר כזה של דברים,
שגם אני לא בכך מספיקה את כולם, אבל אפשר להתעכב עליהם, אפשר לחזור לזה שוב ושוב, לא צריך לעשות נגיד פעם אחת נמשש את השופר ונדבר עליו, לא, אפשר את השופר כמה פעמים, והשנה גם אפשר אולי יש לאנשים לתקוע בשופר, אבל פחות. תודה. שתי שאלות שהגיעו דרך ערוץ היוטיוב, הרב שרלו, אני חושבת שזה יהיה מכוון אליך, אם חמותי לא יודעת שזה עכשיו החג ואין לזיכרונות מה עושים בחגים, האם אני חייבת לוותר על החג שלי כדי להיות איתה בחג, או שאני יכולה להיות עם ההורים שלי שגם הם מבוגרים, ועם חמותי לעשות את טקס ראש השנה ביום או במועד אחר? אני לא רוצה לתת תשובה שהיא נכונה תמיד, אבל בדרך שכאן הוצגו הדברים, אם הערכה היא שאין טעם להיות עם חמותך, כי היא באמת באוט מוקלט, היא כבר נמצאת בדמנציה, עם דמנציה מתקדמת וכדומה, אז באמת אין חובה להיות איתה, כי זה לא משהו שמיטיב איתה דווקא בראש השנה, ואם רוצים לבדוק האם בכל זאת היא מגיבה לראש השנה בצורה כזו או אחרת, ולעשות את זה ביום אחר, אז בוודאי שניתן לעשות את הדברים האלה כך, כי א', זה חשוב להורים שלך, גם הם חלק מהמסגרת, ב', זה חשוב לך לעשות משהו משמעותי, וזה מה שאני קראתי מקודם, אולי זה לא המילה המתאימה, ג'ינגול, אבל אני חושב שאני רוצה לתת שני מסרים, ששניהם צריכים לנחוח, למרות שהם נשמעים מנוגדים. האחד, יש מצווה מאוד גדולה, להיות של כיבוד אב ואם, שזאת המשמעות העמוקה מאוד, שאנחנו מטפלים בהורים המזדקנים שלנו, וגם במצבי דמנציה, והמסר השני הוא, יש עוד חובות, ויש עוד גם זכויות, אבל אפילו, עוד לפני שאני מדבר על שפת שלך קודם, של כל אדם, יש עוד חובות, וחובות כלפי ההורים שלך, חובות כלפי הילדים שלך, חובות כלפי זה. לכן אני לא רוצה לדבר על סיטואציה מסוימת, כי אני לא מכיר אותה, אני לא אדבר על מציאות שאני לא מכיר, אבל אם השאלה היא אכן יונקת מכך ששהות שלך עם חמותך בראש השנה היא מבחינתה חסרת משמעות שזה ראש השנה דווקא, ואת יכולה לעשות דברים אחרים יותר מיטיבים ויותר זה, אז בוודאי שהדבר מותר. יש לנו עוד שתי שאלות ששתיהן נוגעות בעניין המלווים, אז אני אשאל את שתיהן ברצף, הרב שרלו. האחת היא, האם בני משפחה של אדם עם דמנציה שלא יטיבים או להיות בסוכה, חייבים הם בעצמם גם בסוכה, או שניתן לקיים את סעודות החג עם האדם עם הדמנציה בביתו? והשאלה השנייה שיכולה להתחבר, האדם עם הדמנציה פטור ממצוות, אך מה יעשה מי שמשגיח על האדם עם הדמנציה, ולכן לא יוכל להגיע לתפילה או לשמוע תקיעות? אני אדבר רגע על סוכות, וראש השנה זה קצת שונה. המשנה במסכת סוכה אומרת במפורש, חולה וכל משמשיו פטורים מן הסוכה. כלומר, אם אכן הנוכחות של המשפחה מחויבת כדי לטפל באדם עם דמנציה, אז הם תורים מסוגה, הם משמשים אותו, אבל בדרך כלל לא זה המצב. בדרך כלל אדם עם דמנציה לא זקוק כאן לטיפול. אם כן, אני מדגיש עוד פעם, הוא זקוק לטיפול, או שכאשר הוא יימצא לבד בליל החג, הוא יודע שהוא נמצא לבד, מצב רוחו נופל, הדבר הזה מהווה סיכון, כפי שאמרתי, לחולה שיש בו סכנה, מותר להיות איתו ולשהות איתו, ולא מדין חולה בכל משמשיו, אבל אני מציע לא לרוץ לקיים את ההלכה הזאת, ואם ניתן לקיים גם את מצוות סוכה, כלומר, אדם עם הדמנציה יוכל עם המטפל ולא, שוב, אני מדגיש, תלוי באיזה סיטואציה זה נמצא, אז שלא נרוץ להיפטר ממצוות סוכה, כשצריך זה מותר. לגבי תקיעת שופר, אז אם אני אנוס, אני חייב לטפל בו, ואני לא יכול ללכת לשום מקום, זה דומה לחייל שנמצא באיזשהו מקום, ושהוא לא נמצא במקום עם תקיעת שופר, ולא דאגו לו, והוא כרגע שומר, והוא נמצא ב... אז יש דין של העוסק במצווה פטור מן המצווה, אבל זה דומה גם לתשובה הקודמת שלי. לא לרוץ לשם.
למשל, אם אתה יודע שאתה תהיה בראש השנה במקום מסוים, ואתה לא תוכל לעזוב את האדם שאתה מטפל בו, מה הבעיה? לקנות שופר ולהתאמן בשבוע הקרוב בתקיעת שופר ברמה מאוד בסיסית ומאוד יסודית, ולתקוע לעצמך. כלומר, תמיד צריך להיזהר מלרוץ לפתרון שבו אנחנו, כפי שקראתי לזה מקודם, פתרון בינארי, משחררים את עצמנו באופן מיידי. אדרבה, אם אתה, זה מה שאתה מעריך שהולך לקרוא, וכולנו דיברנו כבר מתחילת הערב על כך, שלמצבים צריך להתכונן, שלמצבים צריך לנסות להגיע מוכנים. ואז אם זה, אז כפי שאמרתי, אם אתה אנוס, אז אתה אנוס. אבל אם אתה יכול, ושופר לא עולה הרבה כסף, ולתקוע תקיעות, צריך לזכור שההלכה אומרת שכל הקולות קשרים בשופר, כלומר בדיעבד, לתקוע את הקולות הבסיסיים והיסודיים לעצמך, כל אחד יכול ללמוד, וזה מה שאני הייתי עושה. תודה. כאן יש כאן שאלה שאני חושבת שהיא מתחברת למה שדיברת על העניין של להישאר עם המטפלת בבית, וכותבת אביטל שהיא מלכת קבוצת תמיכה, שעלה פתרון בקבוצה למשפחה שאין עובד זר צמוד, לקחת מטפל, אני מניחה שהכוונה למטפל זמני, יש אפשרויות כאלה שמטפלים בתשלום למספר שעות, האם זה מומלץ? אני מניחה שהכוונה היא למטפל חדש וזמני, שיהיה לשהות זמן מוגבלת. אם אנחנו מתייחסים לכך שבעצם האדם עם דמנציה זקוק להרגשה של ביטחון, חלק מזה תלוי באנשים שנמצאים יחד איתו, שנוסחים באותה הרגשה של הביטחון, ואיך הם מתנהגים איתו, השאלה היא מי הוא מטפל את זה, למעשה. זאת אומרת, אני לא יכולה להגיד זה לא מומלץ, התשובה תהיה זה תלוי. אם זה מטפל בתשלום, שהוא מכיר כבר, למשל, אפילו מטפלת שמכיר אותו מהמרכז יום, אוקיי? והיא מוכנה לבוא גם בתשלום נוסף אחר הצהריים בערב, בגלל שהיא כבר מכירה אותו, נהדר, זה פתרון מעולה בעיניי. זאת אומרת, אבל הרעיון הוא שזה יהיה לא מישהו שתפסתי ברחוב ואמרתי לו בוא תטפל באמא, או שמצאתי מישהו שהתפנה ליומיים או משהו כזה. הרעיון הוא שזה יהיה מישהו שמוכר, ואז זה באמת יכול לתת מענה ופתרון. יכול להיות שזה משהו שאנחנו צריכים לאורך זמן לפתח אותו, אוקיי? שאנחנו מכירים כמה מטפלים, וכל פעם מישהו אחר יהיה פנוי ויוכל לבוא. אני מכירה משפחות שבאמת יש להם מערך שלם של מטפלים, משום שהם עוד לא הגיעו למצב שהם רוצים להכניס עובד או עובדת זרה לתוך הבית, ואז אומרים, אוקיי, יש לנו את העובדת הזו, היא יכולה יותר בשעות אחר הצהריים, זו פנויה יותר בסופי שבוע. וכל אחד, נכון, וזה ניהול של מערכת, שלא תחשבו שלא. שם זה לא אגיד, זה אדמיניסטרציה מסוימת של הילדים, שהם כן יכולים למצוא את הפתרונות האלה, והאימא בסדר עם כל מי שבא. עכשיו גם האנשים שבאים מכירים את האימא, הם יודעים מה האפשרויות, מה אפשר להפעיל אותה וכדומה, וכל אחד, יש בזה משהו טוב, כי אם כל אחד יש לי כימיה קצת שונה, אז לא חייבים דווקא את אותו אחד כל הזמן, זה טוב, אבל זה לא יכול להיות ש... אני מביאה מישהו לשלוש שעות והולכת ומקווה שזה יעבוד, אוקיי? זה צריך להיות משהו שבונים אותו בהדרגה, בהתחלה רבע שעה, חצי שעה, לאורך זמן, ואיזשהו, נקרא לזה, מערכת יחסים מתמשכת. זה בהחלט יכול לעבוד, אין סיבה שלא. לא חייבים שזה יהיה רק עובד או עובדת זרה. גם תלוי כמובן במצב של האדם עם דמנציה, מי שזקוק לעזרה סיעודית משמעותית יותר, צריך יותר להכיר אותו מאשר רק לתעסוקה או לבריא חברתי, נקרא לזה ככה. נראה לי שענינו על כל השאלות. כן, אנחנו גם בזמנים וגם נתנו מענה. גם בזמנים וגם בזה, זו הזדמנות באמת לומר כאן קצת תודה רבה. קודם כל לדוקטור פאר ולרב יובל. באמת היה מאוד מאוד מרגש, והשאלות והתגובות הן מאוד מאוד חזקות, תודה רבה. תודה לקרמית מעמדה שמובילה איתנו ביחד את כל היחידות האלו, ואנחנו ממש מברכים על שיתוף הפעולה, ורואים אותו גם בצמיחה לאורך הרבה זמן, תודה רבה. אולי לסיים, אז בסיפור שאליזה אייזנברג שלחה אלינו ביוטיוב, באמת סיפור מרגש, וככה כותבת, בעלי היה גבאי 30 שנה בבית כנסת, עכשיו יש לו דמנציה והוא גם לא יכול ללכת עם הליכון, בכל זאת הגיעו החברים מבית הכנסת וביקשו שיבוא,
אבל קשה לו. וטרחו לומר לו שהקהל מתגעגע אליו, מאוד שמחו אותו, ובמיוחד סיפור, כשהגבאי השני אמר לו, אני עדיין שומר לך את המקום. אז באמת, יש רגעים מיוחדים כאלה שמתחברים לאנשים, אנחנו צריכים לשמור אותם ולחזק אותם ולהגיע אליהם. שלחנו בצ'אט גם את הדרך ליצור קשר עם עמדה, ועכשיו שלחתי בצ'אט גם את הדרך ליצור קשר עם מוקד צוהר 120. זהו, לא נותרנו אלא לאחל לכולם שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, שנזכה גם לציין את חגי, את ימי ראש השנה ויום כיפור, וגם לשמוח בחגי סוכות, מתוך המורכבויות שלנו ומתוך השמחה של המשפחתית שלנו. שיהיה לילה טוב. תודה רבה לכם. אמן. עזר לנו.